אז בוקר טוב לכולם, וברוכים באים לגיטה ג'יאנטי שלנו, לקריאה של הבאגבד גיטה. אנחנו עכשיו קוראים את הגיטה, סיימנו ללמוד את הגיטה, עכשיו אנחנו קוראים אותה קריאה רציפה. קראנו פעם אחרונה שישה פרקים, והיום אנחנו נקרא כמה שנקרא, בשאיפה להגיע לשישה פרקים נוספים, אבל נראה. וזהו, עוד אחרי השיעור אני אסע להודו, ו... להמשיך לכתוב את הספר שלי. אז אני פותח את הפרק השביעי, ואני עושה שיתוף מסך. אתם רואים את הפרק השביעי? הוא מופיע לפניכם עכשיו, הפרק השביעי? כן. יופי, אז אני ברשותכם אקרא אותו. ניכנס לנושא התיאולוגי, זה הפרק שמתחיל את הקומה השלישית, כלומר את התיאולוגיה, את האלוהות. האל המבורך אמר, או ארג'ונה, ביות נפשך שקועה בי, איתן ביוגה, מוצא מחסה בי, אז תוכל לדעת אותי מלוא הידע וללא ספקות. אתה, שמע איך אגלה לפניך במלואות הידע הזה הנלווה לבוננות. ביודעך את זאת, לא ישאר עוד דבר לדעת בעולם הזה. באלפי אנשים אולי אחד יישא נפשו וישקוד להשיג שלמות, מאלו אשר נשאו נפשם ושקדו והשיגו שלמות, אחד הוא אשר ידע אותי באמת. והנה מתחיל התיאור, זו הייתה הקדמה, הנה התיאור. אדמה, מים, אש, אוויר, אתר, נפש, אינטלקט ואגו, אלה השמונה המרכיבים את הטבע הנפרד שלי. זה הטבע הנמוך, אך דע לך ארג'ונה, טבע אחר לי ניסה, יציר נשמות ומקיים את כל העולם. דע לך, מקור כל הישויות בשני המינים האלה, כך אני הוא ראשית היקום כולו ואחריתו. או ארג'ונה, אין דבר ניסה ממני. הכל חרוס סביבי כאבנים טובות שזורות על חוט. אני הוא טעם המים, ארג'ונה, אני הוא אור השמש והירח, העברה מקודשת אום, אשר בבדות כולן, הצליל באתר ואנושיות באדם. ריחה הטהור של האדמה וחום האש. אני כוח החיים בכל הישויות, ואני קוד הסקפנים. דע אותי, אני הזרע הנצחי של כל הברואים, אני חוכמת החכמים ביופיו של המרהיב. אני יורנו של החזק, החופשי מתשוקה ומהתקשרות. בכל הישויות אני הכוסף אשר אינו נוגד את מוסר הדהרמה. או ארג'ונה, דע לך, מצבי הקיום הרבים, ואם יגלו בצלילות, בלהיטות ובאחירות, מקורם בי הוא. הם בי, אך אני לא אהיה בהם. כל העולם כולו כבול באשליה, אך מקורה במצבי קיום אשר ייווצרו משלוש הגונות. וכך אינו יודע אותי אשר מעל לגונות לנצח. אז הנה, היה לנו פה את הפתיחה. הפתיחה, אמרנו שנדבר על הקשרים שבין בין המקטעים. הייתה את הפתיחה. הפתיחה דיברה על שינוי קומה, כי עכשיו קרישנה אומר, תהיה קשור אליי, תתקשר אליי, שזה דבר חדש אחרי שוויון הנפש היוגי, ואומר שמעטים הם אלה שמבינים את ידיעת האלוהות, ולאחר הפתיחה הזאת אנחנו מקבלים פה את האקספוזיציה הראשונה, בהתחלה הדואליזם המפורסם בין פורושה ופרקריטי, הפרקריטי זה שמונה יסודות, אדמה, מים, אוויר ואתר, נפש, אינטלקט ואגו, זה הטבע הנמוך, זה הפרקריטי, שהוא גם אלוהי, הוא גם של טבע אלוהי, והטבע השני זה הנשמות, זה הג'יבות, פירושות, שזה הדואליזם היוגי, סנקיה שיוגי מפורסם. לאחר מכן מקבלים פה את האלוהות האימננטית, הכל חרוס סביבי כאבנים טובות שזורות על חוט, טעם המים, אור השמש, הירח, העברה אום, הסליל באתר, האנושיות באדם, ריח האדמה, חום האש, כוח החיים, הזרע הנצחי של כל הברואים, חוכמת החכמים ויופיו של המעריב, זה קטע שאני מאוד אוהב אותו, מאוד יפה, מאוד רוחני, מראה את האלוהות שבטבע, באדם, באנושיות, עונו של החזק, התשוקה שהיא הנקייה, חופשי מתשוקות ומתקשרות, הכוסף, התשוקה שהיא לפי הדרמה, אני המקור של כל מצבי הקיום, גם בסטווה, גם ברג'ס, גם בתמאס, אבל אני מעבר להם. ואז האל מגיע לאשליה ואומר שכל העולם כבול באשליה,
ולא רואה את האל שנמצא קרוב מאוד, אבל האשליה, המאיה, האשליה של הגונות, מסתירה את האל מאיתנו, מאיתנו. עכשיו בשלב הבא, הקטע הבא, ועכשיו אנחנו שומעים על האשליה, האשליה של יצירת שלוש הגונות היא אכן אלוהית. די ויש הגונה מאי, ממה מאיה דולת יאיה, והיא תכבד מאוד, נגבור עליה. אך אפשר להתגבר עליה, שמים במבטחם, ורק בי, הם יתגברו, יגברו על האשליה הזאת. עכשיו, אנשים שלא מצליחים להתגבר, רשעים, שוטים, אנשים נלוזים, אינם שמים בי את מבטחם, והאשליה הופכתם למשולי ידע, הווייתם זדוניתית. אבל מולם יש גם אנשים טובים, אנשים טובים סוגדים לי, ארג'ונה, אלו הם השרוי במצוקה, זה הראשון, השני הצמא לדעת, אשר ההצלחה בעולם היא תכליתו, והחכם. אז אלה ארבעת האנשים שפונים לאל, הראשון פונה לאל מתוך מצוקה, השני מתוך צמאון לידיעה, השלישי רוצה הצלחה חומרית, הצלחה בעולם, והחכם הוא האחרון שהוא החשוב ביותר, ינסה מהם החכם, המסור הכלי, הוא מקושר עם מתמיד, אני יקר לו מאוד והוא יקר לי. כל אלה הם אכן אצילי נפש, אך את החכם אני רואה כעצמי. זאת כי הוא מכונן כנשמה מסורה רק לי, הוא רואה במטרה אשר אין נישאה ממנה, והסיכום בסוף לידות רבות, החכם מתמסר לי בחושבו, וסודבה הוא הכל מכל. באונם ג'לוונה מנטה, גיאן אבן, מאם, פרפד יתה, וסודבה סלבן, איתי, סמהטמה סודו לבא. יקר מצו, אדם כזה. אז אחרי הרבה מאוד לידות, זה לא באופן מיידי, אותו חכם מתמסר לאל, ומה הוא חושב? הוא חושב, וסודבה הוא הכל, וסודבה סלבן, ממש מנטרה, וסודבה סלבן, יקר מצו, אדם שכזה. ועכשיו אנחנו הולכים לפסקה הבאה, ועכשיו שומעים על אלה שלא מתמסרים לאל. איך נראים אלה שלא מתמסרים לאל? מה קורה איתם? מה המצב הקיומי שלהם? אלו אשר בינתם עבדה מתשוקות מגוונות, הם המתמסרים לאלים רבים, כלומר לא לאל האחד, לקרישנה, לאל העליון, אלא לאלים השונים לדבטס. וכך ילכו אחרי ציוויים רבים, ביותם נשלטים ביד טבעם, הם לא יכולים להשתחרר מהגונות. יהיה הדבק אשר יהיה, ותהיה אשר תהיה דמות האל אשר יבחר לדבוק בה, ולסגוד לה באמון, רק אני הוא המשכין בו את האמון הזה, אשר אינו מעורער. האיש אשר נכן באמון כזה, נחשף לסגוד את דמות האל הזאת, וכך יגיע למילוי תשוקותיו. אמת, אני המעניק את מילוי התשוקות האלה. מעניין, האיש סוגד לאל, אבל האל העליון, קרישנה, הוא מספק את התשוקות באמת. אך בין חלוף הוא הפרי אשר זוכים בו כדני הבינה אלה, הסוגדים לאלים, אל האלים יגיעו, אך הסוגדים לי יגיעו אליי. חסרי התבונה יהגו בליבם, כי האי נגלה אשר היה לנגלה, אני הוא. לא ידעו את טבעי הנשגב, אשר אינו קלה, אשר אין נישא ממנו. פסוק מורכב, דיברנו עליו, איני נגלה לאין כל, אני נסתר בכוח האשליה שלי, והעולם אשר באשליה אינו יודע אותי, על כי איני נולד ואיני קלה. שוב המסך הזה שמסתיר את האל מהאנושות, למרות שהוא קרוב מאוד. אני יודע את כל הישויות אשר יהיו בעבר, אשר בהווה ואשר יהיו בעתיד, אולם אותי לא ידע איש. כבר מלדתן נוטות כל הישויות אשליה, אשר תתגל ביגל התשוקה והתיעוב, עם כוחם אשלה של השניות. אך אלו אשר מעשיהם טובים, וחטאיהם ספו, הם משוחררים מאשליית השניות, ושוקדים בסגידתם לי. אלו השואפים לשחרור מן הזקנה ומן המוות, במוצא מחסה בי, הם ידעו את הברמן עד תום, וכן את העצמי ואת הפעילות. זה כבר הקדמה לפרק הבא. אלה יודעים אותי, הישות אשר תעל על מוסדות הבריאה, אל העליון וקרון הקורבן, אלו אשר הכרתם מקושרת ביוגה, הם אשר ידעו אותי גם במוות. אז הנה, זה הקטע הזה מדבר על אותם אנשים שלא סוגדים לאל, הם נשלטים בידי טבעם, הם סוגדים לאלים השונים, כי יש להם תשוקות שונות, אבל בסופו של דבר, האל העליון הוא שמעניק להם גם את התשוקות כאשר הם סוגדים לאלים. אבל יש הבדל, מי שסוגד לאלים מגיע לאלים, מי שסוגד לאל עליון מגיע לאל העליון. האשליה מכסה את כולם, האל יודע את הכל, אבל
האנשים, אנחנו לא רואים אותו בגלל סעיף האשליה, כי כולם מכוסים כבר מהלידה באשליה אשר תתגל בהיגל התשוקה והתיעוב. כן, והנה 28, כן, אבל אלה שמעשיהם טובים וחטאיהם ספו, מי שמשתחרר מהקרמה הרעה, מסוגל לפתוח את העיניים ולסגוד לאל. ואז 29 זה כבר פתיחה, זה כבר הקדמה לפרק הבא, שתכף נגיע אליו. טוב, בסדר. אז זה היה הפרק השביעי, ובואו כבר לעבור לפרק השמיני, שהוא ממשיך את הדיון הזה. רוצים להגיד משהו על הפרק? להוסיף? כן, כן, כמובן. כן, אני חושב שהקטע שם, אם אתה יכול לחזור רגע עמוד קודם, כוחה המשלה של השניות, כלומר, האשליה, כלומר, תמיד ככה אני חשבתי, מה זאת האשליה? אנחנו חיים בתוך עולם והעולם הזה הוא לא ריאלי, הוא לא אמיתי, אבל הוא כאן מסביר, רגע, כוחה המשלה, בסוף, כוחה המשלה של השניות. כן, אוקיי, אוי, כן, עם כוחה המשלה של השניות, כלומר, השניות, הדואליות, היא הבסיס של האשליה, כיוון שהעצמי, האלוהי, הוא במוחלט, הוא לא בתוך היחסי, ולכן העולם הזה שאנחנו נמצאים בו, שהוא בנוי על השניות, בעצם, מעצם כוחו, שבנוי על השניות, הוא מסתיר את המוחלט האלוהי. כן, אבל אפשר גם לראות את העולם הזה כעולם רוחני. למשל, אני יכול לראות את העולם הזה בעיניים של דואליות, כלומר משיכה ותחייה, זה מושך אותי וזה דוחה אותי, אבל אני יכול גם לראות מעבר לזה את העולם הזה כהתגלות האלוהות. אני יכול לשתות מים ולהגיד, הנה הטעם של האלוהות, ולהריח את האדמה, ולראות את אור השמש והירח, ולהגיד, הנה האלוהות. אז זה ראייה שהיא כבר לא דואלית, היא ראייה רוחנית, ראייה שגם מקדשת את החומר. מי שאוהב טנטרה, אז הנה, יש פה בסיס לקדושת החומר בפרק הזה. זה מעניין. לא רק כן. דחיית העולם, העולם כמה שהוא נורא וסמסרי, אלא גם רוחני. להסתכל על העולם הזה ולראות בו את הרוחניות שלו, את האנושיות שבאדם, את היכולת, את התשוקה הנקייה. זה ראייה אחרת, ראייה מאוד יפה. מי שרוצה יכול לחבר את זה לחסידות. מין ראייה רוחנית שכזו, שרואה את האלוהות בכל מקום, גם בטבע, גם באדם, גם ביכולות, ולא רואה אותו במושגים של משיכה ותחייה, אלא במושגים רוחניים. איתמר, סליחה, סיימתם? כן, לא, אני רק רציתי פשוט להשלים שהדואליות, כשאתה מוסיף לה את היסוד של האלוהי, אז היא מושלמת, אז זה העולם, אז זה תפיסת, זה הכרה אלוהית, כן? גם נמצאים בעולם הזה, הדואלי, וגם רואים את המוחלט, בו זמנית, את שניהם. נכון, אני מסכים בהחלט שהבאגבד גיטה לא רק דוחה את העולם, אלא גם מקדש את העולם. בהחלט, בהחלט. בהחלט, ואולי זה גם אחד הסיבות שהקרמה יום המתאפשרת. רגע, מי נמנית פה? שנייה, טוב, גירי, אני סוגר אותך רגע שיהיה יותר זה. אני אעשה פה שיהיה... איתמר, אפשר להגיד משהו? כן, כמובן. אני חושבת שאולי כאן התפיסות שלך ושלי שונות, תגיד לי אם את צודקת, בחוויה שלי, בראייה שלי, הקול שנקרא כאן קרישנה, הוא לא קול קרישנה, אלא שקרישנה כאל פרסונלי שלא סוגדים, הוא אחד האלים שעליהם הוא מדבר, שהוא אחד הנתיבים לקשר עם אל כחוויה של אלוהות פרסונלית, והוא נותן את האל האימננטי, הפנתאיסטי, והאל הטרנסצנדנטי, ובעצם הכל הזה הדובר, הוא רק בגלל שאנחנו כבני אדם,
לכל דובר שהוא גם מאציל עלינו חוויה וגם ממשיג לנו את זה במילים, אבל אני לא נגיד בדת קרישנה. תראי, הנושא הזה מלווה אותנו לאורך כל הקורס. אנחנו חוזרים שוב ושוב ואומרים שיש פה שתי גישות יסודיות לקריאה בטקסט. אחד זה הגישה ההרמוניסטית של שנקרה, אדוויטה ודנטה, ואחד זה הגישה הדואליסטית של רמנוג'ה, מדווה ואחרים. השבוע השתתפתי בכנס בינלאומי בזום, ונתתי הרצאה בנושא הזה בדיוק, מה שנקרא, אני כותב את ה-Concept of God in the Bhagavad Gita, ודיברתי על קריאה פרסונליסטית. בקיצור, אפשר לקרוא גם ככה וגם ככה, ואנחנו דיברנו על זה שוב ושוב, וישב פה אהרון לא מעט, שהוא ייצג את העמדה של שנקרה, אדוויטה ודנטה, וזה זה, זה קריאה מפורסמת, ידועה, רצינית, משפיעה מאוד, והפולמוס הוא פולמוס שממשיך כבר 1,000 שנה, קיצור, אפשר לקרוא ככה, אפשר לקרוא ככה. על קצה המזלג, אפשר להגיד שהפרסונלי מוביל לאימפרסונלי, ואפשר להגיד ההפך. והפסוק שעברנו עליו קודם, שאמרתי בקלילות שדנו עליו, של הבלתי נגלה שהפך לנגלה, על הפסוק הזה יש פרשניות הפוכות משני הזרמים. אבל בבקשה, אני מקבל, אנחנו חוזרים לזה שוב שם. טוב, בואו נעבור לפרק הבא, ומי רוצה לקרוא את הפרק השמיני של הבאגבד גיטה. עכשיו אתם אמורים לראות את הפרק השמיני. זה פרק שעוסק בנטישת הגוף, במוות, איך לעזוב את הגוף, באיזה תודעה לעזוב את הגוף. אז מי רוצה לקרוא את הפרק היפה הזה? אני יכולה לקרוא. בבקשה. ארג'ונה אמר, או העליון, בעל האישיות, מהו הברמן? מהו העצמי? מהי פעילות? מהם היסודות המכוננים את הבריאה? ומהו האלוהי? מהו העיקרון הקורבן? ואי הוא שוכן בגוף הזה, או קרישנה? אלו אשר השיגו ריסון עצמי, איך יוכלו לדעת אותך במוות? האל המבורך אמר, הברמן העליון אינו קלה. נאמר על העצמי כי הוא טבעו שלו. פעילות היא כוח הבריאה, המקור לנביאת טבע הישויות. היסודות המכוננים את הבריאה הם הקיום הארעי. האלוהי הוא האישיות היקומית. אני הנמצא בגוף, הנני עיקרון הקורבן. והאיש אשר בקץ חייו בשעתו האחרונה נוטש את גופו וזוכר אותי לבדי, הוא ישיג את הווייתי, אין ספק. תודה. אז הנה השאלות השונות מקבלות תשובה מיידית, חוץ מהשאלה האחרונה, 5, שתכף תהיה הנושא המרכזי של הפרק הזה. כלומר, איך נוטשים את הגוף? בבקשה, הנה 6. כל הוויה אשר האדם זוכר בקץ חייו, בנטשו את הגוף ובהישנות מהותו, להוויה הזאת הוא יגיע תמיד, או ארג'ונה. לכן, בכל זמן זכור אותי וילחם. ביות נפשך ובינתך שקורות בי, אליי אכן תבוא, אין ספק. האלוהי, האל העליון, בעל האישיות, אליו יגיע האיש אשר יהגה בו, בתרגול נמשך של קשר בדרך היוגה. ונפשו שקועה בו, אין נטות, או ארג'ונה. הגוד בו, החוזה הקדמון, השליט, הקטן אף מאטום, מקור הכל, בעל דמות אשר אינה נתפסת, זוהר כחמה ומעבר לחשיכה. נפשו קבועה ללא ניע, ומקושר בכוח יוגי ובמסירות. אוויר החיים ממוקד בין שתי עיניו. האיש אשר כיתוש את גופו, האיש אשר כך יתוש את גופו, הוא אשר יגיע אל העליון בעל האישיות, אל האלוהי. אקצר אתה ואסביר לך את הנתיב המכונה בפי יודעי הוודה, אשר אינו קלה, אשר בו יצעדו הסגפנים, החופשיים מתשוקה,
ואשר החושקים בו לנזירים יהיו. ביות כל שערי הגוף בשליטה, וכן הנפש אשר בלב, ביות אוויר החיים בראש, והאדם מכונן ביציבות יוגית, כאשר הוא נוטש את גופו, בבטאו את העברה האחת אשר היא הברמן, את האום, ובאותה העת יהגה בי, הוא ישיג את המטרה העליונה. היוגי מקושר תמיד. המקושר תמיד, הזוכר אותי תמיד, ואשר נפשו קבועה בי תמיד, בעבורו אני קל להשגה. בהגיען אליי, אין הנשמות הדגולות פוגשות בעוד לידות. משכן הסבל והראיות, כי השיגו את פסגת השלמות. יופי, תודה. אז הנה, הקטע הזה מתחיל באמירה מאוד משמעותית, כל הוויה אשר האדם זוכר בקץ חייו, בנוטשו את הגוף ובהישנות מהותו, להוויה הזאת הוא יגיע תמיד. זה מאוד, משפט מאוד חשוב על נטישת הגוף, איך הנטישה של הגוף היא קובעת לחיים באים. ואז מתפתח שכיוון שכך, גם תלחם וגם תחשוב עליי, כדי שאם תמות תגיע אליי. ואז יש פה עוד משהו מעניין, פסוק 8, בסנסקריט זה אביאסה, אביאסה יוגה יוקטנה, צ'יית סלן יגאמינה, פרמם פורושם דיוויאם יאתי פרטנו צ'ינטיין. האביאסה הזאת זה אביאסה היוגית, נכון? אביאסה וויראגיה, זה שני העקרונות של התרגול היוגי. אז הנה הבקטי יוגה, התרגול הזה עם המילה אביאסה. ועכשיו פה יש תיאור של היוגי, איך הוא ממוקד באל, ואיך הוא... איך הוא נוטש את הגוף, ואיך הוא מצליח להגיע למטרה העליונה, להגיע לאל, ואיך הוא יוגי, ונועל את כל שערי הגוף, מבטא את הברמן, את האום, והסיכום הוא 15, שמי שמצליח לצאת מהעולם הזה, יוצא מהסמסרה, ולא חוזר עיני יותר. טוב, אנחנו עוברים לה, עכשיו שדיברנו על היציאה מהסמסרה, אז בעצם, ההמשך הטבעי הוא שעכשיו מסתכלים על העולמות האלה מזווית חוצנית, כלומר, נגיד עכשיו היינו בחוץ, בעולם ההוא, הרוחני, איך היינו מסתכלים על העולם הזה? אז הנה זה המשך, איך מסתכלים על העולם הזה מזווית חוץ סמסרית, מלמעלה. אז בבקשה ציפי. העולמות כולם, עד עולמו של האל ברמה, נדונו ללידות שוב ושוב. אך מי אשר מגיע אליי, הוא לא יוולד עוד, או ארג'ונה. יודע הימים והלדות, יודעים כי אורך יומו של האל ברמה, כאורך אלף עידנים. כן, כאורך אלף עידנים, חסר שם חף. כאורך, כן, כאורך אלף עידנים. וכי ללא של האל ברמה, יסוף בתום אלף עידנים. בהגיע היום, נובעות הישויות כולן, ומתגלות מן המצב אשר אינו נגלה. אם רדת הלילה אין נכחדות ושוות למצב אשר אינו נגלה. המון הישויות האלה מתהווה שוב ושוב עם בו היום, ונכחד בחוסר ישע אם רדת לידו של ברמה, או ארג'ונה, כדי לשוב ולהתהוות עם בו היום. אך יש גם מצב קיום אחר, אשר אינו קלה ונצחי, והוא גבוה מהמצב אשר אינו נגלה. בהיכחד הישויות הוא אינו נכחד, עליו נאמר כי הוא אינו נגלה ואינו קלה. עליו נאמר כי הוא המטרה העילאית. מי אשר משיג אותו אינו שב עוד. זהו משכני העילאי. את העליון בעל האישיות אפשר להשיג רק בדרך המסירות. בו שוכנות הישויות כולן ועל ידיו חדור הכל. יופי, תודה. אז הנה פה המבט הזה מלמעלה ליקום. האורך העצום של יום של ברמה, אלף עידנים, עידן זה 4,320,000 שנה לפי החישוב הזמן הפורני, אז אלף עידנים כאלה זה יום אחד של ברמה, ואותו דבר זה, זאת אומרת 4,000,000 כפול אלף זה 4,000,000,000 שנים, ב-320,000,000 שנה זה היום, והלילה זה אותו דבר, והישיות מתגלות ביום, ובלילה נכנסות למצב של אביאקטה בלתי נגלה, וככה נראית הסמסרה. אבל בניגוד לסמסרה יש מצב אחר, קיום אחר, שאינו קלה, נצחי, וזה המקום שאליו הוא המטרה האלאית, מי שמגיע אליו זה משכני העליון, מי שמגיע אליו לא חוזר, ואז הארון ממליץ להגיע אליו דרך הבקטי.
והנה הסיום של הפרק. אגב, יש לנו עוד או לא? זה כבר הסיום של הפרק. איפה מופיע החישוב הזה, רק שאלה, איפה מופיע החישוב הפורני? הנה, תראה, הנה החישוב. אורך יומו של אל ברמה כאורך אלף עידנים. החישוב הפורני אומר שיש ארבעה עידנים. יש סטיה, טרטה, דוואפרה וקלי, שהם ביחד 4,320,000 שנה. התקופה הראשונה, 1,728,000. השנייה, 1,296,000. השלישית, 864,000. והרביעית, 432,000. זאת אומרת, החישוב הוא 432,000 כפול 1, 2, 3 ו-4, אם אתם רואים את החישוב. נכון, 432 כפול 4 זה ה-1796, 432 כפול 3 זה 1296, תהיתי שם קצת, אחר כך 864 ו-432,000. אז זה, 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 זה קלפה אחת. אנחנו עכשיו בקל יוגה, אז 4 יוגות זה מחזור שנקרא עידן. כל זה כפול 1,000 זה יום אחד של ברמה, ואותו דבר זה הלילה שלו, וברמה חי 100 שנה, 100 שנה. בכל תקופה של ברמה יש, אם אני זוכר נכון, 14 מנויים, מנוונטרים. זה בגדול הבסיס לחישובים הפורניים של הזמן. באיזה פורן זה מופיע? אנחנו היום ביום מאוד דרמטי, מאוד דרמטי, כי קל יוגה התחילה בלילה שבין ה-17 וה-18 לפברואר, שזה היום בדיוק, היום 17 לפברואר, בשנת 5301 לפני הספירה. אז אפשר לחגוג היום את שינוי, בדיוק היום, הלילה של היום, היום בלילה בין 17-18 לפברואר, זה הלילה שבו התחילה קל יוגה, אפשר לחגוג את זה היום, או לא יודע, אולי יום אבל, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל לפי החישוב הפורני זה היום, 17-18 לפברואר. שאלתי באיזה פורן הזה הופיע. אני לא יודע, אני לא יודע איפה זה. שאלה טובה. זה החישוב הפורני המקובל. אני לא יודע, מעניין, באמת, איפה זה כתוב. אני ככה שמעתי את זה תמיד, ופה זה גם כתוב. איפה זה מופיע? שאלה טובה. אני מניח שתתחיל בוויקיפדיה לחפש את התשובה, אבל זה החישוב המקובל, וכמובן שמדובר פה על זמן מעגלי, זמן מעגלי, כמו עונות השנה, שזה תפיסת הזמן הפורנית, לא זמן לינארי, כלומר, בריאת העולם ואחר כך אחרית הימים, אלא זמן מעגלי, שבו אפשר ללכת קדימה ולהגיע אחורה, כלומר, אנחנו עכשיו באביב, בחורף באביב, אנחנו התחלנו פה את האביב, או לא משנה, נגיד לנו עכשיו באביב, אחרי זה הקיץ, אחרי זה הסתיו, ואחרי זה החורף, ואחרי זה שוב האביב. כלומר, הולכים קדימה, מגיעים אחורה. אני הולך קדימה, כן, לא משנה, מה? יש פה דבר מעניין, דמיון בין הבגבת גיטה, או התורה ההודית, לבין תורת הקוונטים, שמדברת על מה שנקרא שהעולם הנברא או החומר הוא צץ איך זה נקרא, הרובד הקוונטי שהוא בלתי נגלה, כן? ופה זה מאוד יפה שכן, הרי מתוך הבלתי נגלה, מתוך המישור הקוונטי הזה צץ החומר ואנטי חומר, חלקיק ואנטי חלקיק, ואחר כך כששניהם מתחברים הם מחלים זה את זה ושוקים חזרה אל הבלתי נגלה עוד פעם. מעניין שהבגבת גיטה מדברת על משהו שבעצם מופיע היום בתורת הקוונטים המודרנית ביותר? אני אשמח פעם להבין את זה יותר לעומק, אני חושב שזה מעניין אותי, אני לא הצלחתי עדיין להבין על מה מדברת תורת הקוונטים, אבל זה בהחלט מעניין. בואי תקראי בבקשה את הסיום של הפרק, והנה שתי אפשרויות של תשעת הגוף, איך אפשר למות טוב ולמות לא טוב, איך משתחרים ואיך לא. כן. אתה,
אדבר על אודות הזמנים אשר היוגים נוטשים את הגוף ושווים או אינם שווים עוד, או ארג'ונה. אלו אשר נוטשים את הגוף באש, באור השמש, ביום, בהיות הירח בהיר, בששת החודשים אשר השמש נמצאת בצפון, האנשים האלו יודעי ברמן, אל הברמן הם יגיעו. אלה הנוטשים את הגוף באשן, בלילה, בהיות הירח, חשוך, בששת החודשים אשר השמש נמצאת בדרום, היוגים האלו מגיעים אל אור הירח, הם יוולדו מחדש. שני הנתיבים היקומים האלה, הבהיר והחשוך, נצחיים יחשבו. מן האחד ילכו למצב אין חזרה, והשני יוליך אל החזרה. היוגי היודע את שני הנתיבים האלה, אינו מתבלבל בשום אופן. לכן, בכל זמן היה מקושר ביוגה, או ארג'ונה. היוגי היודע זאת אף מתעלה על פירותיהם של לימוד הוודות, ההקרבות, הסיגופים והנתינה מלאי הטוב, ומגיע למצב העילאי המקורי. יופי, תודה רבה ציפי. אז אלה באמת שתי הדרכים לנטישה. צריך לדעת איך לנטוש את הגוף, ואם נוטשים בצורה נכונה, אז משתחררים. וזה תמה אופנישת ידועה, שנתיב האבות ונתיב האלים. טוב, בואו נמשיך לנו אל הפרק הבא, שזה הפרק התשיעי. אתם רואים עכשיו את הפרק התשיעי, נכון? אנחנו מגיעים לפרק התשיעי. הפרק התשיעי הוא מאוד דומה במבנה שלו לפרק השביעי. הוא חוזר על אותם נושאים, מה שפרק מקביל, כמו שהפרק השלישי והחמישי הם פרקים מבנה מקביל. מי רוצה לקרוא את פרק תשע? חווה, את במיוט. כן, כן. האל המבורך אמר, אתה אדבר אליך, המשולל קנאה, את המסתורים מכל, את הידע הנלווה לבוננות, אשר אם תדע אותו, תשתחרר מאשר אינו מבורך. זהו ידע מלכותי, מסתורים מלכותי, המתאר העליון, הנחבה באופן ישיר. דהר מי, נעים לביצוע ונצחי. מי אשר אין אמון להם בדרמה הזאת, או ארג'ונה, מנצח האויבים, הם לא ישיגו אותי, וכך ישובו לנתיב המוות והסמסרה. תודה. אז זה הפתיחה של פרק 9, כמו פרק 7, גם פה מתחילים מהפתיחה שבו האל מהלל, משבח את הידע, אז ידע מלאכותי, מסתורי מלאכותי, מטהר עליון, נחווה באופן ישיר, דהרמי, נעים לביצוע ונצחי, ועכשיו אנחנו נשמע, שוב נקבל פה, כמו פרק 7, נקבל פה ראייה מיסטית, ראייה מיסטית של העולם. יש פה קטעים יפים, מיסטיים, בואו נשמע את הקטע היפה הזה, המיסטי הזה, מ-4 ואילך. העולם כולו מלא בי, בדמותי אשר אינה נגלית. כל הישויות נטועות בי, אך אין אני נטוע בהן. ועם זאת, הישויות אינן נטועות בי. ראה את שפעתי המסתורית, מכונן הישויות ואינו נשען עליהן. העצמי אשר לי הוא סיבת קיומן של הישויות. כרוח הגדולה המגיעה לכל מקום ונחה בחלל הנצח. כן נחות בי כל הישויות כולן. יבחח בכך, או ארג'ונה, בקץ מחזור הזמן, כל הישויות מונחות אל טבעי, ואני בוראן שוב מבראשית. במחזור חדש, שוב אני בורא ושוב את כלל הישויות כולו, המכונן בטבעי, חסר עונים ונתון לחסדי הטבע. פעולות אלה אינן קובלות אותי, או ארג'ונה, אני יושב ואיני מעורב ואיני מקושר לפעולות כולן. הטבע בורא את הישויות הנאות והדוממות בהשגחתי, לכן ארג'ונה היקום מכונן. כן, סיימנו פה. תודה. אז הנה שוב ראייה מיסטית. האל נמצא בעולם, כל הישויות נטועות באל, אבל האל לא נטוע בהם, הוא בצורה סמויה מעליהן, אבל גם הם לא נטועות בו. זה ראייה מיסטית, אם גם כן וגם לא. הוא אומר, קח את עיניך, תסתכל, תראה איך אני מכונן, אני כמו הרוח שנחה בחלל, ככה.
לא, סליחה, אני כמו החלל שבו נוחה הרוח, וככה הישויות נחות בי. ושוב, כמו ששמענו קודם, הישויות חיות במחזורי זמן ענקיים, והאל בורא אותם, והן חוזרות להתגלות והן נעלמות שוב. זה הראייה של הסמסרה, והאל לא כבול, הוא לא מעורב, הוא מפעיל הכל ולא מעורב. ושוב, ראייה מיסטית של האלוהות מאוד מעניין, מאוד יפה. עכשיו, מה קורה שהאל יורד לעולם? זה גם דומה לפרק השביעי, שמדבר לאלה שלא מקבלים את האל. אז פה עכשיו נשמע מה אומרים השוטים כאשר האל יורד לעולם. שמענו שהאל יורד לעולם כאבטר, אז זה כבר שמענו בפרק 4, ומה קורה שהוא מגיע ומדבר את הבאגבד גיטה ויורד לעולם. עכשיו נשמע על מה עושים הזדים, מה הם עושים שהאל יורד לעולם. אז בבקשה, 11, בבקשה חווה. השוטים מזלזלים בי כאשר אני מופיע בדמות אנוש. הם אינם יודעים את טבעי הנשגב, שליטן הגדול של כל הישויות, כאשר תקוותיהם, פעולותיהם והידע שלהם עולים בתוהו, והם פזורי נפש וחבולים באשליה. טבעם ספוג ברשע וברוח השטן, אך הנשמות הדגולות טבעם ספוג בנשגב. ביודעם אותי הם סוגדים תמיד לי, מקור הישויות והנצחי. הם ישפו תמיד להללני בדבקות רבה, השתחוו לי במסירות, וכך ביותם מקושרים בי לנצח יסגדו לי. האחרים המקריבים לי את קורבן הידיעה סוגדים לי, האחד, האחדים והרבים, בהתגלויותיי ביקום. אני הוא הפולחן, אני ההקרבה, אני התקרובת לאבות, אני צמח המרפא, אני המנטרה, אני החמאה, אני האש, אני המנחה, אני אבי היקום, האם, המכונן, הסב, מושא הידע, המתאר, הצליל הקדוש אום, והריג, סמה ויגור ודה. המטרה, המכונן, האדון, העד, המשכן, המחסה, והחבר דורש הטוב. המקור, החורבן והקיום, מקום המנוחה והזרע הנצחי. אני מקור החום, אני מוריד הגשם ועוצרהו. אני הנצחיות והמוות. אני ההווה ואשר אינו הווה. או ארג'ונה, יודעי שלוש הוודות השותים את משקי הסומה, סוגדים לי בדרך הקרבת קורבנות, והשמיים מטרתם, בהגיעם לעולם התואר של האל. של האל אינדרה. של האל אינדרה. הם נהנים מטובות... האלים השמימיות. מטובות האלים השמימיות, בכלות תוצאות מעשיהם הטובים, לאחר אשר נהנו בעולם האלים המרווח, הם שווים ונכנסים אל עולמם של בני התמותה. כך, אלו ההולכים אחר הדר מעבדית, תאבים מלא את אהבתם. הם המשיגים כך את הערי והחולף. אך האנשים אשר הכרתם ממוקדת בי, והם סוגדים לי לבדי, הם לנצח מקושרים בי, ואני ממלא את כל צורכם ושומר על הנמצא בם. אף המסורים לאלים אחרים וסוגדים להם באמונה, באמת הם סוגדים לי לבדי, או ארג'ונה, אבל בעשותם כן, הם אינם פועלים לפי הציוויים המקובלים. אני הוא האדון, ואני לבדי נהנה מן ההקרבות כולן. אך ישנם... אשר אינם יודעים אותי באמת, ועל כן נופלים. המסורים לאלים, אל האלים ילכו. המסורים לאבות, אל האבות ילכו. הסוגדים לרוחות, אל הרוחות ילכו. והמסורים לי, לבטח ילכו אליי. תודה רבה חווה. טוב, אז הנה הקטע הזה מתחיל בשוטים שמזלזלים באל ולא מזהים אותו. ופה מקבלים פה את הפילוג הזה בין הטובים והרעים. השוטים, הדמונים, מזלזלים באל והם פזורי נפש גבולים באשליה ויורדים, אבל מולם הנשמות הדגולות, אלה שמזהים את האל וסוגדים לו, והם מעלים את האל בדבקות, משתחווים לו במסירות ומקושרים אליו לנצח. ואז מקבלים פה מ-15 שורה של התגלויות של האל,
יש כאלה שסוגדים לו כאחד, כאחדים, כרבים. אומר, אני הפולחן הוודי, כמו שראינו בפרק 7, איך לראות את האל דרך הפולחן, דרך הקורבן הוודי, אני האש, אני המנחה, אני אבי היקום, האם, המכונן, המטרה, העד, המשכן, החבר דורש הטוב, המקור, החורבן והקיום, מקור החום, מוריד הגשם, שוב, אותה ראייה שרואים את האל בכל דבר בעולם, ההווה ושאינו, ואז מגיעה ביקורת של הקורבנות הוודים, יש כאלה שמקיימים קורבנות ודים ורוצים להגיע לסוואגה, לעדן, לשמיים, הם מגיעים לשם, נהנים שם, אבל כאשר המעשים הטובים שלהם, הקרמה שלהם נגמרת, מסתיימת, אחרי שהם נהנו הם נופלים חזרה, ולכן הם לא משתחררים מהסמסרה, אלא משיגים פרי שהוא זמני, אפילו שהוא זמני וכנראה מאוד מאוד נעים בעולם מרווח, אבל נופלים חזרה לתוך העולם. אבל מול המתרגלים הוודים, מי שסוגד לאל העליון, הוא דואג להם ברמה האישית, ממולא את כל צורכם, שומר על כל נמצא עימם, וגם שהם פונים, או לא הם, אבל אלה שפונים לאלים אחרים, גם להם הוא עוזר, ונותן להם את התשוקות שלהם. אבל הנה הסיכום, אלה שסוגדים לאלים נופלים, ומי שהולך אליי, סוגד לי, מגיע אליי. עכשיו מגיע קטע מאוד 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 יפה, שזה במידה רבה אחד הפסגות של הבאגבד גיטה, הקטע של הדבקות והמסירות, והקטע הזה גם יחזור בסוף הפרק ה-18, חלק מהפסוקים יחזרו, או לפחות הפסוק האחרון. אז בואי תקראי את זה עכשיו, הפרק מאוד יפה, אחד הסיעים של הדבקות של הבאגבד גיטה. מי אשר יציע לי במסירות, עלה, פרח, פרי או מים, אקבל את המנחה אשר תוצא בדבקות כליבו טהור. כל אשר תעשה, כל אשר תאכל, כל אשר תקריב, כל אשר תיתן, כל סיגוף, או ארג'ונה, פעל אותם כמנחה בעבורי. כך תשתחרר מכבלי הפעילות על פירותיה המבורכים והבלתי מבורכים כאחד. בהיות עצמיותך מרוסנת ומקושרת ביוגה של פרישות, תהיה משוחרר ותבוא אליי, שווה נפש אני לכל. אין אני צורר ואין אני מוקיר, אך אלו הסוגדים לי במסירות, הם בי ואני בהם. גם החוטא, הובל לעוול בסוגדו לי סגידה מלאה, צדיק יחשב, על כי הוא מכונן בדרך הנכונה, כי שיעלהו על נתיב הדרמה. וישיג שלווה נצחית. וישיג שלווה נצחית. הו ארג'ונה, הצהר כי דבקי לא יובד, אלו המוצאים מחסה בי, ואם יהיה מקורם בשפל כמקום הנשים הסוחרים והמשרתים, הם ישיגו את המטרה העליונה הנשגבת. ואם הם כך, הברמינים הקדושים, המלכים החכמים והמסורים ודאי וודאי. לכן, באשר אינך בעולם הערי ומלא הסבל הזה, סגוד ואהיה מסור לי. חשוב עליי תמיד, אהיה לי דבקי, סגוד וישתחווה לי, בהיותי המטרה העליונה בעבורך, וכל עצמיותך שקועה בי. אליי תבוא. יופי, תודה רבה חווה. אז הנה הקטע היפה הזה על המסירות, מי שמציע למסירות, משהו פשוט, עלה, פרח, פרי או מים, זה הכל. האל מקבל את המנחה אשר תוצא בדבקות מלב טהור. כל דבר שתעשה תקריב עבורי, אומר האל, יש פה סוגים שונים של בקטי, של מסירות, שווה נפש אני לכל, אני שווה לכולם, אבל מי שסוגד לי, אני אוהב אותו במיוחד. גם חוטא, כאשר הוא סוגד לאל, צדיק יחשב, עולה לטיב הדרמה. מי שמוצא במחסה, ושוב, נשים, סוחרים, משרתים, ברמינים וקדושים, זה, סך הכל הטקסט הזה נחשב כטקסט שוויוני, כלומר, אני יודע שנשים, סוחרים ומשרתים, מסווגים בנפרד, אבל כטקסט ארכאי, הוא נחשב לזמנו כפורץ דרך בשוויוניות, כמעט פניסטי אפשר להגיד, שאומר שהבקטי פתוחה לכולם, לא משנה מה מקומו של האדם בחברה, המסירות פתוחה לכולם. ולמעשה אפשר לומר שלא בגיטה, אבל בבאגבד פוראנה, המעמד של אנשים כדבקות, כבקטות, גבוה יותר מאשר המעמד של הברהמינים, אבל זה כבר הבאגבד פוראנה. אז השורה התחתונה שהבקטי פתוח לכולם, ואין פה עדיפות לגברים,
כולם יכולים להגיע, ולנשים אפילו יש עדיפות. והסיכום, 34, חשוב עליי תמיד, הילד וכי, סגוד והשתחווה לי, ביותי המטרה העליונה בעבורך, וכל עצמיותך שקועה בי, אליי תבוא, פסוק מאוד מרכזי וחשוב, וחוזר שוב, כמעט מילה למילה, בסיכום הפרק ה-18, ב-18:65. טוב, אני כבר עובר לפרק העשירי, והנוטף מגיע להמרת הלב, לקונברזיה של ארג'ונה. מי רוצה, רוצה לקרוא? מי רוצה, רוצה לקרוא? רגע, רגע, שנייה. שניונת. טוב, מי רוצה, רוצה לקרוא? מי? ריאד רוצה? אוקיי. שומעים? כן, אז בבקשה. המרת הלב. מה? כן, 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 בבקשה ריאד. כן, אולי תעשה... אני רק מציע לשים את כולם על מיוט. כן. מריאד. רגע, שנייה, שנייה, איך אני עושה... איך אני עושה את כל? All mute, אני אפתח. שנייה, איך אני... participant, שנייה, איך לי שנייה. כן, עשיתי mute all. מי שרוצה יכול לפתוח. אמרת הלב, האל המבורך אמר, עוד שמע הו ארג'ונה גיבור החי, את דברי הנעלים, הנעלים, אשר אני מדבר אליך למען טובתך, אתה היקר לי. המוני האלים והחכמים הקדמונים, אלו גם אלו אינם יודעים את מקורי, כי אני לבדי הוא מקורם של האלים והחכמים הקדמונים. האיש אשר יודע אותי, כמי אשר אינו נולד, כחסר ראשית, כשליט העולם הגדול, הוא החופשי מאשליה בקרב בני התמותה, ישתחרר מן החטאים כולם. הארה, ידיעה, שחרור, מאשליה, אורך רוח, אמת, שליטה עצמית, שלווה, שמחה, צער, התהוות ואי התהוות, פחד ואי פחד, לא חיל וכוח, שוויון נפש, סיפוק, סיגוף, מתן, כבוד וחרפה, כל מצבי הקיום האלה ממני לבדי הם נובעים. שבעת החכמים הקדומים וארבעת המוני... מנו, זה המנויים. כן, המנו. וארבעת המנו, אשר מהם כל ייצור העולם ממני הם נבעו ומנפשי נולדו. מי אשר ידע באמת את מסתרי שפעת שפעתי וכוחי, הוא יציב ביוגה, וכך מקושר עמי ללא הרהור וערעור. בחושבם כי אני הוא מקור הדברים כולם, וממני הכל נובע. אלו אשר הווייתם מלאה בהארה, הם סוגדים לי ודבקים בי. אלו אשר דעתם שקועה בי, ובעבורם אני הכל, הם מספרים זה לזה, את אודותיי ומאירים זה לזה את אשר לי, בהיותם שקועים כך, הם מלאי סיפוק ואושר. אלו המקושרים בי תמיד וסוגדים לי באהבה רבה, להם אני מעניק את הארה וממנה הם באים אליי. מחמלה בלבד אני הנמצא בליבם, מחריב את חשכת בערותם, בעזרת לפיד הידיעה הבוהק. ארג'ונה אמר, כבודך הינו הברהמן העליון, המתהר העליון, בעל אישיות נצחי ואלוהי, האל הקדמון שאינו נולד והווה בכל. כך מכריזים עליך החוזים כולם, החוזה האלוהי נרדה איס... עשית,
דיבלה וויאסה. וויאסה, וכך גם אתה מעיד לפניי. כל אשר תדבר אליי יקבל כאמת צרופה, הוא קרישנה. האלים והשטנים אלו גם אלו אינם יודעים את התגלותך האמיתית. הוא אל מבורך, הוא העליון, בעל האישיות, בורא האישיות ומכוננן, שליט הכל, אל האלים, אדון היקום, רק אתה לבדך, אתה יודע את עצמך. יופי, תודה אריאל. אז פה אנחנו רואים איך הטקסט בונה את האלוהות של קרישנה לקראת שיא, ואז מקבלים את ארבעת הפסוקים שפראופד אומר שהם המרכזיים של הבאגבד גיטה, משמונה ואילך, ממש הצהרת אלוהות, וחושבם כי אני הוא מקור הדברים כולם, ממנו נובע הכל, אלה אשר הווייתם מלאה בהארה, הם סוגדים לי ודבקים בי. אלו אשר דעתם שקועה בי ובעבורם אני הכל, הם מספרים זה לזה על אודותיי ומאירים זה לזה את אשר בלי. ביותם שקועים כך הם מלאי סיפוק ואושר. אלו מקושרים בי תמיד וסוגדים לי באהבה רבה, להם אני מעניק את ההארה וממנה הם באים אליי. מחמלה בלבד אני הנמצא בליבם מחריב מתוך הלב את חשכת בערותם בעזרת לפיד הידיעה הבוהק. אז זה בעצם שיא הצהרת האלוהות והדבקות, כלומר קרישנה כאל והדבקים והסטטוס שלהם, ואז ארג'ונה מגיע לשיא שהוא עובר פה קונברזיה, עובר פה את המרת הלב. זה הרגע, פסוק 12, שארג'ונה מקבל. עד עכשיו היה לו ספקות והוא לא קיבל והיה צריך לשכנע אותו, ועכשיו הוא אומר, אני מקבל. כבודך אינו הברמן העליון, המטהר העליון, כך מכריזים עליך כולם. כל מה שאתה אומר, אני מקבל כאמת צרופה. זה הקונברזיה שלו. עכשיו אני מקבל. זהו. זה מבחינה מסוימת סיום הספקות של ארג'ונה. עכשיו הוא קיבל. הוא השתכנע. קיבלתי. ועכשיו, אחרי שהוא עובר את הקונברזיה, אחרי שהוא השתכנע, עכשיו הוא אומר, עכשיו אני מבקש שאתה תתאר לי את כל ההתגלויות השונות. אני רוצה עכשיו גם לשמוע איך אני יכול להגות בך ולהרהר בך, וגם אני רוצה להיות מסוגל לספר לאחרים. אז עכשיו נשמע קטע מ-16 עד 42, קטע ארוך של כל מיני דרכים לראות את האל בעולם, כל מיני התגלויות. שורה שלמה של התגלויות שדרכם אפשר לראות את האל בעולם. אז בבקשה, מ-16. התגלויות בעולם. תאר נא לי ופרט את התגלויותיך האלוהיות, אשר על ידיהן אתה שוכן בעולם והווה בכל מקום. הו קרישנה. איך אוכל להרהר בך תמיד ולדעת אותך? הו אל, מה הם מצבי הקיום האחרים אשר אוכל להגות בך? פרט וספר נא לי שוב על אודות מסתורי הכוח האשר לך, כי לעולם לא אסבע משמע את נקטור דבריך. איזה עברית בחרת. אוקיי. זה קצת, כן, אוקיי. האל המבורך אמר, ייכן, אתאר לפניך את עיקר התגלויותיי האלוהיות, כי אין סוף לשפעתי. אני הוא העצמי, הוא ארג'ונה, השוכן בלב הישויות כולן. אני הוא ראשית, אמצע וקץ הישויות כולן. בעדיתים, כן, אני הוא וישנו, במאורות אני השמש הזוהרת, במרותים אני מריצ'י, ובמזלות אני הירח, בוודות אני הסמוודת,
באילים. האמת שזה קטע עם המון המון שמות בסנסקריט, אני קיבלתי פה קטע קשה. אוקיי. באילים אני אינדרה, בחושים אני הנפש, ובישויות אני כוח החיות. ברודרים. ברודרים. אני הוא שיבה, ביקשים וברגשסים. אני קוברה, בביסו, בבסו, אני האש, ובהרים אני מירו. בכהנים אני הוא הראשי. אוקיי, הרספתי הוא ארג'ונה. במצביעים אני סקנדה. במאגרי המים אני הים. בחכמים הגדולים אני הוא בהיריגו. במילים אני האום האחד. בקורבנו, בהקרבות אני קורבן הג'אפה. ובישויות הדומימות ההימליה. מן העצים כולם אני הוא האשוותה. מחכמי האלים אני נרדה. מן הגאון גנדהרים, אני, אז זה האלים, הגנדהרים זה אלים. אני צ'יטרטטה. אני צ'יטרטטה, ומהמושלמים אני קפילה מוני. מן הסוסים אני אוצ'ה שרבס, אוקיי, אשר נולד מהנקטור. מן הפילים אני עירברתה, ובאנשים אני המלך. בכלי הנשק אני הוא הרעם. מן הפרות אני פרת המשאלות. בהולדה אני קנדרפה, אל האהבה, ובנחשים אני וסוקי. בנהגים אני הוא אננטה. ובשוכני הימים אני ורונה. באבות אני אריאמן, ובמסרנים אני ימה. בבני דיטי אני הוא פרלד. מרסנים, במרסנים. ימה זה של, אוקיי, של היוגה, אוקיי. בניתנים לחשוב וספירה אני הזמן. בחיות הפרי אני האריה, ובבעלי כנף אני גרודה. במתהרים אני הוא הרוח. בנושאי הנשק אני רמה. במפלצות הים אני המקרה, ובנהרות אני הגנגס. בבריאה אני הגנגס הידוע גם כג'ה הנביא, המילה ג'ה הנביא זה שם של הגנגס. אוקיי, בבריאה אני הראשית, הסוף וגם האמצע. הו ארג'ונה, מכל סוגי הידע, אני הידע על אודות העצמי ובשכלתנים אני ההיגיון. באותיות אני האות א'. בצירופי המילים אני הוא הדיווננדה. דיוונדבה. אני לבדי הוא הזמן הנצחי. אני הבורא הפונה לכל העברים. אני המוות הלוקח עמו הכל, ומקור הדברים העתידים לקרות. בקרב הנשים אני תהילה, מזל, דיבור, נאה, זיכרון, חוכמה, התמד וסובלנות. במזמורים הוודיים אני הוא בריאת סמן. בריאת סמן. במקצבים אני הגייטרי. בחודשים אני מרגרישרה. ובעונת השנה אני האביב. בעונות השנה אני האביב. בדרכי הרמיה אני ההימורים. ואני הפאר במפואר.
אני הוא הניצחון, אני ההתמד, אני האומץ באמיצים. בקרב בני הוורשיני אני... וסודבה. אני וסודבה. בקרב בני פנדו אני ארג'ונה. בקרב ההוגים אני ויאסה. ובחכמים אני החכם אושנת. לשליטים אני אמצע הענישה והשואפים לניצחון, להם אני המדיניות, אני השתיקה ברזי סוד ואני הידיעה בחכמים. ועוד ארג'ונה, אני הוא הזרע בכל האישיות, אין לך דבר אם נע ואם דומם המכונן בלעדי, אין שיעור להתגלויותיי האלוהיות, רק מקצתם תיארתי כאן. הו ארג'ונה, דע לך שפע יופי ועוצמה המתגלמים באישיות זו או אחרת, באישיות זו או אחרת, כל אלה אך מקצת שפעתי הם, אך מה לך ידיעה מפורטת זו. הו ארג'ונה, אני מכונן את היקום כולו ברסיס מכוחי ללא הפסק. תודה רבה ריאד, כל הכבוד, עסק של מעמד עם כל השבות, זה פרק קשה. לא היה פשוט. כן, תודה. אז באמת יש פה פרק שהוא מראה את השפע האלוהי בכל מקום, כל מיני פסוקים יפים, מפורסמים. אני מכל הקורבנות, אני הקורבן הג'אפה, ג'אפה יגיה, הזמרה של השמות של האל, יגיה. אני הימלאיה, אני השבטה. השבטה וריקשה, סרה ויקשה ענם, הפיקוס הבנגלי הקדוש, מהפילים הרבתה, המלך, מכל הנערות, אני הגנגס, הידוע גם כג'אנבי, מצורפי הלשון בדקדוק, אני הדוונדווה, הזמן הנצחי, המוות שלוקח איתו הכל, הגייטרי, בדרכי הרמייה אני אימורים, מעניין, ברמאות אני האימורים, גם זה... חלק פה מהשפע האלוהי, אמצעי הנישה, המדיניות, אבל בסוף הפסוק המסכם, האל אומר, אבל למה לרדת לפרטים? הרי אני מכונן את היקום ברסיס מכוחי, ללא הפסק, כלומר, בכל מקום שתסתכל תמצא אותי, וזה רק רסיס של הכוח שלי, לא יותר מזה. אז זה בהחלט מתאים לקבוצת פרקים הזאת מ-7 עד 12, ידיעת האלוהות, והשפע האלוהי. אנחנו נמשיך לפרק 11, גם פרק עם הרבה שמות. מישהו רוצה? אם לא, אני אעשה אותו, כי זה פרק... זה הפרק של ההתגלות, איתמר? כן. אז אני. בבקשה. סנג'יה אמר, בהזינו לדבריו של קרישנה, והוא ירא ורועד כולו, הוא משתחווה לרגלי קרישנה בחפות צמודות, שוב ושוב ארג'ונה את אמרו נשא במורב הפחד. ארג'ונה אמר... קפצת אבל לפסוק 9. רגע, שנייה. רגע, לא, נתקעתי פה. אני רוצה להגדיל את זה. שנייה, סליחה, זהו. אני הייתי עסוק בנסות להגדיל את זה ולא הצלחתי, ובגלל זה לא ראיתי שאנחנו קפצנו. אבל עכשיו הסתדרנו. נדלתי ל-150%, והנה זה התחלה של הפרק 11, כן. בדיוק, בבקשה בהתחלה. ארג'ונה אמר, גילית לפניי את סוד הסודות אשר בטבע העצמי למען טובתי, ובעזרת דבריך נמוגה בי האשליה. שמעתי מפיך את פרטי התהוות הישויות כולן וחיליונן, וכן על אודות גדולתך הנצחית, הו בעל עיני הלוטוס. אתה אני מבקש לראות את דמותך האלוהית, הו השליט העליון, בדרך שסיפרת את כבודך, הו העליון בעל האישיות. הו אדון, ואם דימית כי אוכל לחזות בכל זאת, הראה נא לפניי את עצמיותך אשר אינה קלה. הו אדון המסתורין, האל המבורך אמר. ראה נא את דמויותיי, הו ארג'ונה, מאות ואלפים, מרובות גוונים וצורות ומרובות פני אלוהות. ראה נא את האדיטים, את הווסו,
את הרודרים, את שני האישבינים, את המרוטים, ודמויות רבות אשר לא נראו בעבר. ראה נפלאות אלה, הו ארג'ונה, כאן בגופי הזה, כאן ישכון היקום כולו, עם הישויות הנאות, הדוממות, והוא נטוע במקום אחד, וכן כל אשר תבקש לחזות בו, אך אל כי בעיניך לא תוכל לחזות בי, כי אעניק לך עין אלוה. ראה את שפעתי הנישאה. אז הנה עכשיו ארג'ונה מבקש לראות את הדמות האלוהית, הדמות היקומית, הווישווה רופה, והוא מתלבט, הוא אומר, האם אתה חושב שאני באמת יוכל לראות את זה או שזה יהיה קשה מדי? אבל קרישנה אומר, בסדר, האלה מבורך אמר, בוא תראה את הדמות היקומית שלי, ואני מציג בפניך אותה, וכיוון שלא תוכל לראות אותה בעיניים רגילות, אני נותן לך דיוויה צ'קשו, עין אין אלוה, עין רוחנית שתוכל לראות, ועכשיו מגיעה ההתגלות, ההתגלות של הפרק ה-11, שהאל מגלה לפני ארג'ונה את הדמות היקומית הזאת, ובואו נראה על מה מדובר. אז תשע, בבקשה. סנג'יה אמר, הו, מלך, דיתרשטרה, בדברו כך, אדון המסתורין הגדול, הרי, גילה את דמותו האלוהית והנשגבת. אין מספר פיות ועיניים, אין מספר חזיונות מופלאים, אין מספר תכשיטים מופלאים, אין מספר כלי נשק אלוהיים ערוכים לקרב, עטוי זרים ואותם מלבושים אלוהיים, משוח בבשמים אלוהיים, האל אשר כל ישותו מופלאה, אין סוף לו, ופניו לכל העברים. אילו זרחו באחת 1,000 שמשות בשמיים, כי אז היה זוהרן מדמה לזיבה של הדמות האדירה הזאת. כך ראה ארג'ונה את היקום כולו. צורותיו וגווניו מרובים, נטוע ומכונס בגופו של אל האלים. ואז, ברוב התפעמות, שערותיו סמרות, ארג'ונה השתחווה לפני האל בכפות צמודות. וכך דיבר. ארג'ונה אמר, אני רואה את האלים, כולם בגופך, הור, אל, ואת הישויות נאספות למיניהם, את האל השליט ברמה יושב על מושב הלוטוס, את החכמים כולם ואת הנחשים האלוהים, אני רואה אותך בכל מקום, בדמות אין גבול לה, אין מספר לזרועות, לקוות, לפיות, ולעיניים אשר בה. מה? קיבות. הקיבות, לקיבות, לפיות, ולעיניים אשר בה. אינני רואה בך לא סוף. כן? לא אמצע. לא אמצע ולא התחלה. הו, אדון הכל, אשר היקום דמותך, אף כי קשה לחזות בך, אני רואה אותך ברור, בעל כסדה, חמוש באלה ובדיסקוס, בוהק לכל עבר, אין שיעור לזהורך הנפוז כאש וכשמש. אתה אינך קלה, תכלית הידע העליון. אתה הנך מקום המנוחה העליון של הכל. אתה הנך המגן הנצחי של הדרמה. אני חושב, אתה הוא הפירוש הנצחי. איך אין ראשית, אמצע וסוף, עונך אין שיעור לו. אין מספר לזרועותיך, השמש והירח עיניך. ככה אני רואה אותך. פיך כאש, כאש הקורבן אשר המנחות מוצאות לה. בזהורך אתה מבעיר את היקום כולו. המרחב בין השמיים והארץ מלא אך אותך. בכל העברים כולם בראותם את נפלאות דמותך זו, האיומה, חיל יוחז בשלושת העולמות. הו אדיר הנפש. המוני האלים הם אכן נאספים אליך, מקצתם אומרים שבחך. חרדה תוחז בהם בכפות צמודות, המוני החכמים הגדולים ואלו אשר השיגו שלמות אומרים תהילתך, מזמורים ודיים בקוראם הלל, הידד, הרודרים, האדיתים, הווסו, הסדהיות, האלים, שני האשבינים, המרוטים והאבות, הגנדהרווים, היקשים, האסורים, הסידים, כל אלה מתבוננים בך בהשתוממות אני חושב. הו גיבור החיל, למראה דמותך האדירה, מרובת העיניים והפיות,
מרובת הזרועות והרגליים, מרובת הקיבות אשר שיניים רבות ונוראות לה, למראה הזה יוחזו חיל ורעד בעולם כולו. ובי, הו וישנו, בירותי אותך נוגע בשמיים, בוהק בצבעים רבים, פיך פאור, כן, רגע, פיך פאור, ועיניך עצומות ויוקדות, ליבי זע בקרבי, לא עוז לי ולא מרגוע. לראותי את פיותיך מרובי השיניים הנוראות כאש החורבן, אשר הם, הם אשר תשיט את קץ העולם. תובד דרכי ולא ימצא מחסה, הו שליט האלים, הו משכן היקום, חסד אני מבקש. בני דרי דהיר דרית הרשתה, כולם עם המוני המלכים שליטי הארץ, ובהישמה דרונה קרנה בחירי המצביעים והלוחמים במחננו, הם ממהרים להאסף אל פיותיך אשר שיניים מזרות אימה להם. יש מהם בין שיניך וראשיהם ממואחים, כמו הנהרות השוצפים והזורמים אל הים. כן באים גיבורי העולם אל בעירת פיותיך, כמו החרקים הנחפזים להאסף אל האש הבוערת, אל כליונם. כן, נחפזים האנשים האלו לבוא אל פיותיך, אל כליונם. הו וישנו, אתה מלקק את שפתיך ובולע את העולמות בפיותיך, הבוערים כולם. מכל העברים, יקוד קרינתך שורף את היקום כולו, המלא בזוהרך. כבודך, מי אתה? אמור נא לי. זאת, הו אשר דמות איומה לו, משתחווה אני לפניך הטוב באלים, ומבקש את חסדך, מהי תכליתך? אני מבקש להבין את כבודך, הו הקדמון. האל המבורך אמר, אני הוא הזמן, מחריב העולמות האדיר. הופעתי כאן להביא כיליון על הנאספים כולם, הלוחמים האלו, הנכונים לקרב זה מול זה, גם בלעדיך לא ישרדו ימים רבים. לכן קום וזקוף קומתך, השג תהילה, רגע, השג תהילה בניצחון על אויביך, ושלוט בגיל בממלכה המשגשגת, כל אלו כבר ספו. זה מעשה ידי לבד, לבדך. היה אך כלי בידי, הו ארג'ונה, דרונה, בהישמה, גיידרתך, קרנה וגיבורים אחרים, הורגו כבר בידי הילחם. הורגו כבר בידי. הילחם, הרוג בהם, אל תירא. אתה האיש אשר ינצח בקרב את מתחריו. תודה רבה. אז באמת קטע ארוך ומאוד דרמטי. ארג'ונה ביקש לראות את הדמות הזאת, ועכשיו האל מגלה בפניו דמות יקומית עם אין ספור עיניים ופיות וכלי נשק, עטוי זרים, מלבושים, משהו יוצא דופן. הפסוק המפורסם וכבות. וכבות. מה שמגביל לאלף, אצל ההודים הכבה מאוד חשובה. כן, מה שמגביל לאלף שמשות בשמיים שזרחו בבת אחת, וכבר אמרנו שעם הניסוי האטומי, ממש נקרא פרויקט מנהטן, אז המדען שלמד סנסקריט, שהוא ראה את הפיצוץ, שהוא הביא את סטט הפסוק הזה בגיטה, הוא אמר שזה כמו אלף שמשות מתוך הבאגבת גיטה, אותו ניסוי אטומי, וארג'ונה מתרגש ומתפעם, שערותיו סומרות, ואז הוא אומר מה שהוא רואה, את כל החזון הזה עם האל ברמה והלוטוס והנחשים, והכסדות והעקבות, ונאום מאוד מאוד נרגש, השמש והירח עיניך, המוני האלים נספים אליך, מאוד מאוד נרגש, כן, ואז אני מבקש חסד, והוא רואה איך כולם הולכים לאסף על פיותיך ולמות בקרב, והוא משתחווה לפני האל מכל הכיוונים, מי אתה, אני רוצה להבין אותך,
ואז האל מדבר, הוא אומר, אני הזמן מחריב העולמות, הגעתי כדי להביא קריון על כולם, כולם ימותו, הלוחמים האלה ימותו בכל מקרה, ואז הוא אומר לו, היה רק כלי בידי, אני כבר מבחינתי כבר מתים, אתה רק תהיה כלי בידי, אני זה שהורג את דורון, הבישמה, ג'הדרטה, קרנה והגיבורים האחרים, אל תירא, תילחם בהם, תמלא את המשימה שלי, את המטרה שלי. ועכשיו ארג'ונה מתחיל להירגע, עדיין הוא משתחווה בכפות צמודות, ונותן את הנאום שלו, שזה סיום פרק, מ-35. כן, אני רק מוכרח להגיד שמול כל התיאור הזה עולה הבקשה של משה רבנו מאלוהים, הרי נא את כבודך, ובסוף יוצא שאלוהים בכל הדממה הדקה. זה עומד כאן ממש כקונטרסט, לתיאור המאוד מפואר של ההודים. טוב, ההודים בכלל לא אוהבים פאר, היהודים הם הרבה יותר צנועים. רגע, בסדר. אמר סנטייה? תראו, אני מתלבט על מצבנו, עשרה ל... טוב, בוא נקרא אחרי ולא נסיים את הפרק. יכול שלנו נפסיק בחמישה ל... ונמשיך פעם הבאה מהמקום שנפסיק, זה גם לא יהיה נורא. אז בוא תמשיך. סנג'יה אמר בהזינו לדבריו של קרישנה, והוא ירא ועועד כולו, הוא משתחווה לרגלי קרישנה בכפות צמודות שוב ושוב. ארג'ונה את אמרו נשא במוריו הפחד. ארג'ונה אמר, העולם כולו נפעם מתהילתך, ומלא באהבתך, באהבה אליך. והזדים הנבהלים נשים לכל עבר. המוני המושלמים משתחווים לפניך, כך ראוי כי יהיה, הו קרישנה. ולמה לא ישתחוו לפניך, הו אדיר הנפש, הן אתה הוא הבורא הקדמון, גדול אף מברמה, אין סוף לך, שליט האלים, משכן היקום, נצחי ואשר אינך קלה, אתה הוא היש והעין, ואתה הוא אשר מעבר להם. אתה הנך האל המקורי, הפירוש הקדמוני, היקום כולו מכונן בך. אתה הוא היודע, ואתה הוא אשר יש לדעת אותו. המשכן העליון, כל העולם כולו מלא אותך. או בעל הדמות, אין גבולה. אתה הוא ויו אל הרוח, ימה אל המוות, אגני אל האש ורונה אל הים, אל הירח, האל ברמה, אדון הברואים והסב הקדמון. משתחווה אני לפניך שוב ושוב, משתחווה אני לפניך אלף פעמים ואף עוד. משתחווה אני לפניך מפנים, משתחווה אני לפניך מאחור, משתחווה אני לפניך מכל העברים כולם. עונך אין סוף לו, עוצמתך אין גבול לה. אתה בכל והנך הכל. בחופזי רגע איתמר, אתה... כל למעלה, הנה פה מסודר. בחופזי חשוב חשבתי... רגע. כן. אני רוצה, איפה זה? בחופזי חשוב חשבתי, כי ידידי הנך, פניתי אליך בדברים, הו קרישנה, הו ידווה, הו ראי, כי לא ידעתי את גדולתך, עשיתי זאת בבלי דעת, או מאהבה. יש אשר חמדתי לצון, ויש אשר נהגתי בך, באי כבוד. יש אשר השתעשנו יחדיו, ויש אשר הסתרנו על מיטה אחת, ישבנו, סעדנו יחדיו, ויש אשר כך נהגתי בך גם לפני האחרים, לא רק ביחידות, הו האדיר, אשר אין שיעור לו. כפר וסלח, אב אתה ליקום כולו, לנע ולדומם אשר בו, גור הנך לעולם כולו. הניסה לך יש לסגוד, אין שווה לך, ואיך יסגה מי ממך בשלושת העולמות כולם? גדולתך אין שיעור לה. לכן אני משתתח לרגליך, משתחווה ומבקש, סלח ומחל, הו שליט נהדר, שא לי כאב הנושא לבנו, כידיד המוחל לידידו, כאוהב הסולח לאהובו, בראותי את אשר לא נראה בעבר, אני חש בעליצות, אך נפשי אף נסערת ונחרדת, אנה אלי, גלה לפני את הדמות אשר הכרתי, הו שליט האלים, משכן היקום, עשה נח חסד עמדי, אתה הראנה לפניי כקודם, חבוש בקסדה, אוחז באלה ובדיסקוס, האתנה שוב את דמות ארבע הידיים, הו אשר אלף ידיים לו,
ומגולם בדמויות כולן. טוב, תודה. אז זה הנאום של ארג'ונה, שהוא מצד אחד מקרבל את אלוהותו, ומצד שני יש פה קטע אישי מאוד מעניין, נוגע ללב. הוא אומר, אני מצטער על הפמיליאריות שלנו. אני התייחס לך כידיד, פניתי לך בגוף גוף שני, אתה, אני, חבדנו לצון, סיפרנו בדיחות, נהגתי בך באי כבוד, השתעשנו, הסתרנו לו את המיטה, אכלנו ביחד, איך העזתי, לא ידעתי שאתה אל העליון, איך אני כפר וסלח. זה קטע מאוד יפה. הוא אומר, איך אני נהגתי כלפיך ולא ידעתי בעצם מי אתה. הוא אומר, ואז הוא בסוף הוא אומר, עכשיו בבקשה תחזור לדמות המוכרת לי, לדמות שאתה אני מכיר, ואני רוצה לחזור לשם. טוב, אני על הגבול של הזמן, אבל בוא נסיים את הפרק הזה בכמה דקות. אז בוא תמשיך בבקשה את 47. האל המבורך? כן. אמר, בחסדי גיליתי לפניך את הדמות העילאית הזאת. מרצוני החופשי, דמות יקומית כולה בוהקת, אין סוף לה וקדמונית, אשר לא גיליתיה לפני איש, רק לפניך. לא בקורבנות ודיים, לא בזמרת הוודות, לא במעשה צדקה ולא בפעילות פולחנית או בסיגופים נוראים. איש לא יוכל לראותני בדמות הזאת בעולם הזה. הו ארג'ונה, רק אתה לבדך, גיבור הקורו, הסר נע מלבך חיל ודאגה, בראותך את דמותי הזאת האיומה, שוב נע לעליצותך, לאל... אל תראות. ראה שוב את דמותי כאשר הכרת. סנג'יה אמר בדברו כך אל ארג'ונה, שב קרישנה וגילה לפניו את דמותו שלו, ובהשיבו את דמותו הנעימה, הרגיע קרישנה את ארג'ונה הירא. ארג'ונה אמר, בראותי את דמות האדם הזאת שלך, הנעימה, פה קרישנה, דעתי מיושבת, בנפשי שווה למצבה הטבעי. האל המבורך אמר, לא חזיון נפרץ הוא מראה הדמות הזאת שלי אשר חזית בה, וקשה מאוד לחזות בה. גם האלים שואפים תמיד לזכות בחזיון הדמות הזאת, לא בדרך הוודות, לא בדרך הסיגופים, לא בדרך של מתן ולא בדרך של הקרבה, יראו אותי כאשר אתה ראית אותי. בדרך בקתי, בהתבוננות בי לבדי, רק כך אפשר לדעת אותי ולראות אותי באמת ולהשיג אותי. האיש אשר פועל בעבורי ואשר בעבורו אני הוא העליון, הוא דבק בי בלי מניע אישי ובלי עוינות, רק הוא יגיע אליי. יופי, תודה רבה גרי. עכשיו השיחה נרגעת, הוא חוזר, קרישנה חוזר לדמותו המוכרת, דמות אנוש עם ארבע ידיים כתוב פה, הוא אומר בוא תרגע, תחזור, בוא נחזור למצב המוכר לנו, לא ההתגלות האלוהית המפחידה והנוראה, וארג'ונה נרגע ואומר עכשיו התיישבתי, התיישבה נחה דעתי, ועכשיו האל אומר זה לא חזיון נפרץ, לא קל לראות את הדמות הזאת אבל ראית אותה, והוא אומר לא בדרך של עבדות, לא סיגופים ולא דן הצדקה, אלא בדרך של בקתי ניתן לראות אותי דרך דבקות, וככה באמת אפשר לדעת ולהשיג אותי. וכלומר סיכום הפרק הוא הבקתי או הדבקות. טוב, אז קראנו 5 פרקים, תודה לכולם, נפסיק פה, נחדול פה, נאחל לכם שבת שלום, אני נוסע להודו לכתוב עוד פרק, ומן הסתם נמשיך עוד בחודש הבא כשנחזור. זה יופי, נסיעה טובה. תודה רבה, שבת שלום לכולם, כל טוב. שבת שלום. תודה רבה. תודה.